האם זה גם בשכל הגדול? רבי נחמן אמר שלארץ ישראל יש טעם, טעם, כמו שאתה שותה קולה יש לזה טעם. רבי נחמן אמר גם לארץ ישראל יש טעם. רבי נחמן אמר מה הטעם, איזה טעם יש לארץ ישראל? טעם של שכל. ורבי נחמן אמר נפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים. מה זה נפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים? כי יחזקאל שהיה פנטזיונר בתנ"ך אומר אני ראיתי מישהו יושב על כיסא. אוקיי, הוא באמת חשב שזה אלוהים. הוא באמת חשב שזה אלוהים, מה לעשות? גם אברהם חשב שאלוהים בשמיים, גם משה חשב שאלוהים דיבר איתו מהירח, או מהסנה, או מהזה. אז למה משה היה אתאיסט? כי משה חשב שאלוהים עושה את עשר המכות. הרי מי עשה את עשר המכות? הכופרים חושבים שמי שעשה את עשר המכות זה אלוהים. והאנשים שמכירים את אלוהים, יודעים מה זה אלוהים, יודעים שמי שעשה את עשר המכות זה מי שעכשיו גורם לי לדבר, כי גם מה שאני מדבר עכשיו זה סוג של מכות. תלוי למי, תלוי הדיבורים שלי על איזה ראש הם נופלים, כי על הראש של המשוגעים זה כאילו עכשיו אני נותן את המכה ה-11, את המכה שאינה כתובה בתורה. אבל הרעיון הוא פשוט, כי בן אדם שמבין שאלוהים זה הכל, אז הכל זה אלוהים. מה זאת אומרת? היד הזאת זה אלוהים. אני מדבר, עכשיו שאני מדבר, זה בכלל אלוהים מדבר, זה הכל, כאילו, זה הכל מלאים. אז מה שייך להגיד, אתה יודע מי עשה את עשר המכות? אלוהים. מה זאת אומרת? סליחה, מה זה קשור לאלוהים? כאילו, הכל עושה אלוהים. מה קשור עשר המכות בכלל? אם בן אדם קורא לו זה נס, הוא אומר, תראה איזה נס, תראה איזה נס, זה רק בן אדם אתאיסט מתלהב מניסים. האתאיסטים כל הזמן מספרים לך, בוא תראה איזה נס קרה לי, בוא תראה איזה נס קרה לי, כי הם אתאיסטים, כי הם כופרים. הם לא מבינים שהכל מאלוהים. אז בגלל שהם אתאיסטים, הם כופרים באלוהים, לכן שקורה איזה משהו שנראה להם מוזר, שהם לא מבינים אותו, הם אומרים זה באלוהים. אבל הם, כי זה בגלל שהם אתאיסטים. עכשיו, דרך אגב, יש בזה משהו נכון, כי האלוהים האמיתי עושה את הכל, אבל האלוהים של היהודים לא עושה הרבה, הוא לא עושה הרבה דברים, הוא אחראי רק למחדלים לצורך העניין, הוא אחראי רק לברדק שקורה. ולכן, אם האלוהים שלך באמת לא אחראי על הכל, אז עד שהוא מתערב פה באיזה משהו, אתה אומר, וואלה, הנה הוא התערב. אבל האלוהים שברא את האלוהים של היהודים, יש הרי את האלוהים של היהודים, שנתן להם את התורה ונתן להם גם את המכות עד עצם היום הזה, יש פה אבסורד, הרי מה קורה? הרי למה היהודים מסתלבטים על פרעה? אומרים, תראה, הוא 12 חודש קיבל מכות ולא קיבל שכל. 12 חודש קיבל 10 מכות ולא קיבל שכל, אבל היהודים כבר 3,000 שנה קיבלו 1,000 מכות, 10,000 מכות ולא קיבלו שכל. זה הרבה יותר גרוע, והם עוד מתלוצצים עליו. מתלוצצים עליו, אומרים, תראה איזה טיפש הוא היה, והם לא קולטים שהם בכלל מתלוצצים על עצמם. בכל מקרה, הרעיון הוא שהכל זה בעצם אלוהים כל הזמן. ולכן רק האתאיסטים בעצם מתלהבים מניסים. הבנו תנן, איך זה? הבנו? אז רגע, שרבי נחמן מדבר על ארץ ישראל, הוא מדבר על השכל. עכשיו, התלמידים הטיפשים שלו, שזה בעצם אומר חל מרבי נתן ומטה, כולל כולם, אז הם אומרים ארץ ישראל צריך להגיע לאיזה מקום פיזי. עכשיו, אני מכיר לצורך העניין את כל הציטוטים של רבי נחמן, שלא ינסו להגיד לי, כן, יש איזה ציטוט שאתה לא מכיר. מכיר את הציטוטים. וכפי שכבר אמרתי, אנחנו לא מחויבים לרבי נחמן, אנחנו מחויבים לאמת. זאת אומרת, אם רבי נחמן לא מסכים איתי, אז גם רבי נחמן טועה. ואם אלוהים לא מסכים איתי, אז גם אלוהים טועה. ככה זה עובד. ואם אני טועה, אז גם זה בסדר. כי האמת היא שהכל נכון, בכל מקרה. חייבים לזכור את זה, האמת היא שגם ההפך נכון. הרעיון הוא שרבי נחמן בעצם דיבר על ארץ ישראל, שמשה לא הגיע לשם. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. ומי לא הגיע לארץ ישראל? משה. כי משה היה אתאיסט. משה לא ראה את אלוהים, הוא לא הבין שהכל אחד. הוא היה בקונספט של נפרדות, שזה מותר, זה אסור, זה טמא, זה טהור. הבנו את העניין?